איש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. כולנו, כל עם ישראל עבר את הימים הקשים האלה, ואנחנו כשווי המקום, בני הישיבה, הישיבות, חווינו את זה בצורה יותר ישירה, כל אחד במקום שלו, במעגלים שלו. ויש חשיבות לעיבוד בעין, גם ברמה הנפשית וגם מבחינת רוחנית. מחר נחזור לשגרה, יקום השבעה, זה תהיה שגרה אחרת. יכול להיות שיש בתוכנו איזה קול שלא כל כך רוצה לחזור לשגרה. בוודאי שיש הרבה מה לטפל ולהקשיב. בוודאי שיהיו הרבה יוזמות. חלק מה שאנחנו צריכים זה לקחת דברים שילוו אותנו. תובנות, מחשבות. בסוף השגרה, כמו שהוא שגרה ברוכה, יש הרבה ברכה בשגרה, למרות שהיא גם קצת מאיימת. אז צריכים להשתדל לקחת דברים שילוו אותנו. ומכאן ואילך עבודה, איך ליישם אותם, לחיות אותם. אז אנחנו קצת נתבונן כמה נקודות מתוך המקורות כאן, מן הסתם לא נעבור מילה מילה. רגעים של קושי, ניסיון. חז"ל קראו לרגעים של קושי בשם ניסיון. כבר התורה קראה לזה כך, אלוקים ניסה את אברהם. זה אומר שרגעים של קושי אתה צריך לעשות איתם משהו. האמת שזה נכון גם ברמה הטבעית. יש הרבה בריאות. הרבה בריאות כשאדם לא עומד בעמדה של לשרוד, אלא לפעול. מה אני לומד מזה? מה אני לוקח? הוא פעיל. אדם פעיל, אדם עובד, אדם לומד. וגם ברמה הטבעית, הנפשית, זו עמדה בריאה. מצד אחד לא להישאר באירוע כל הזמן, להיסחף אליו. מצד שני לא להתעלם. כמו שאמרנו, יש משהו מאיים בלחזור לשגרה. מצד שני, להיות בעמדה של הישרדות או של להיסחף כל הזמן אל האירוע. גם זה לא עמדה בריאה. עמדה פעילה שחושבת, מתבוננת בתוך עצמי, ואחרי זה גם יוצרת. אז גם ברמה הטבעית האנושית זה בריא. ובוודאי ברמה האמונית שלנו, כאנשים שעובדי השם, אדם עובד השם, עוברים עליו דברים, איך אני, כעובד השם, איך עבודת השם שלי, העמידה שלי מול השם, העמידה שלי מול עצמי, יש השגחה, יש מטרה ויש משמעות. אנחנו לא יודעים מה כל המשמעות. אבל חלק המשמעות זה התהליכים שזה עושה לנו, וגם זה חלק מהמטרה והמשמעות. ובזה אנחנו צריכים קצת להתבונן. אנחנו רואים כבר מדברי חז"ל שהמילה נס, ניסיון, בלשון נס. המילה נס, המשמעות אחת שלה, זה להרים. נס להתנוסס, כפה שמופיע בתחילת המדרש. האלוקים ניסה את אברהם. אתה, זה לא נוח הרמקול הזה. אני לא מצליח לקרוא את המילה. קצת, צריך למצוא איזה פטנט אחר.
נתת לי רעך נס להתנוסס מפני קושת סלע, ניסיון אחר ניסיון וגידולים אחר גידולים בשביל לנסותן בעולם, בשביל לגדלם בעולם כנס הזה של ספינה. אז נס בא להרים אותך קצת. אין ספק שיצאנו מהשגרה. עכשיו לאן זה לוקח אותך? לאן זה לוקח אותנו? זה נקרא לעמוד בניסיון. האם הרגעים האלה הם באמת יהיו ניסיון? יהיו הנס שלך. תתנוסס מהם. חכמנו נותנים פה שלושה משלים לניסיון. דרכם קצת נתבונן בכמה רמות. כמובן, הכי טוב היה שתקחו את הדף מקורות האלה הזה ותקראו אותו ותחשבו מה אתם חושבים. תקחו אצל המחשבות שלכם. אבל צריך גם מישהו שקצת ידבר. אז שלושה משלים. משל ראשון, הפשטני הזה כשפשטנו לוקה, כלומר, פשטן מקולקל, אינו מקיש עליו ביותר, הוא לא יעבוד עליו יותר מדי קשה כדי להוציא ממנו את הקוצים ולהשביח אותו. יש היפוקט, זה יתקלקל, הוא יתפורר לגמרי. כשפשטנו יפה, הוא מקיש עליו ביותר. כלומר, כשהוא מראה שהפשטן יעמוד במשימה, הוא עוד נותן עליו מכות, מנסה ליישר אותו עוד יותר, להחליק אותו. למה? שהיא משתבחת והולכת. כך הקדוש ברוך הוא אינו מנסה את הרשעים, למה שאין יכולים לעמוד, הכתיב הרשעים כי ים נגרס. את מי מנסה? נגרש, אני חושב. את הצדיקים, שנאמר, השם צדיק יבך. והיה אחר הדברים האלה וכולי. אז זה משל ראשון. משל שני, מהרבי יונתן. היוצר הזה, יוצר זה מי שמכין כלי חרס, כשהוא בודק את הכבשן שלו, אינו בודק את הכלים המרועעים. למה? שאינו מספיק להקיש עליו אחת עד שהוא שוברו. הוא יבדוק את החוזק של הכלים, הם לא יעמדו בבדיקה, הוא נותן להם כמה דפיקות לראות. ומה הוא בודק? בקנקנים ברורים, שאפילו הוא מקיש עליו כמה פעמים, אינו שוברו. כך אין הקדוש ברוך הוא מנסה את הרשעים אלא את הצדיקים, שנאמר השם צדיק יבחן. אמר רבי אלעזר לבעל הבית, שהיה לו שתי פרות, אחת כוחה יפה ואחת כוחה רע, על מי הוא נותן את העול? לא על אותה שכוחה יפה. כך אין הקדוש ברוך הוא מנסה לצדיקים, שנאמר השם צדיק יבחן. אז כמו שאמרתי, יש הרבה מקום להתבונן במשלים, ומי שרוצה להרחיב, יש כאן מלבים ונציב, קצת העתקנו מהדברים. הפשטן משביח, על ידי שהאדם מכה בפשטן, אתה מביא אותו לאיכויות יותר טובות. המפגש עם קושי אמור לחשוף בך איכויות יותר טובות שיש בך. כל מיני דברים שעד שאתה לא נפגש עם הקושי, לא הוצאת אותם. הקושי מחייב אותך לכל מיני דברים שהם היו בך בעצם, אבל לא נאלצת. כמו אדם שמגיע לאיזה ריצה ופתאום הוא מגלה שהוא יאכל הרבה יותר. אבל אף אחד לא דחק אותו עד עכשיו. ופתאום הוא מגלה שהוא צריך לרוץ. אז הוא גילה שהוא יכול לרוץ. ההכרח והקושי מאלץ אותנו במרכאות להוציא כל מיני דברים שהם בעצם היו בנו, אבל לא הכרנו אותם. אמונה, תפילה, מסירות, יוזמה של חסד, אהבה, גבורה. אפשר לאסוף מחסן של מילים, כל אחד לפי איך שהוא מכיר את עצמו וההתמודדות, שאולי היו בנו במידה קטנה. הם היו בנו תמיד. לא התוודענו אליהם כל כך, כי לא אלצנו להשתמש בהם. האילוץ מפגיש אותך. אין לך ברירה עכשיו. אתה צריך לעמוד, להשתמש בכלים האלה. פתאום גיליתי שיש לי. התוודאות אל מה שיש בנו. לזה קורא הרמב"ן, המנסה יתברך יצווה בו להוציא הדבר מן הכוח אל הפועל.
ובשפה של הרב, בין היה, הנה תכלית כל ניסיון כבר נודע, שהוא רק להוציא השלמות הצפון בעומק הנפש, מן הכוח אל הפועל הגמור. היו בנו הרבה דברים, ועכשיו הם נוכחים בנו, בפועל, לא רק בכוח. השלב הזה, אפשר להסביר אותו בהרבה דירוגים, אולי תכף נעסוק בו שוב, אבל אני מעמיד אותו מול המשל השני, משל הכלים. הכלים, כשהיוצר דופק על הכלים, הוא לא משביח אותם. הם לא נהיים יותר טובים. מה עשינו? נבחנה העמידות שלהם, מידת העמידות שלהם. כמה הם חזקים? האם הם חזקים גם בתנאים קשים יותר, גם כשדופקים עליהם? הניסיון במשמעות הזאת בא לברר את התנאים שבהם אתה עומד במה שיש בך. מה שיש בך, עד כמה יש בך? האם הוא יש בך גם כשהתנאים יותר קלים, יותר קשים? הרבה פעמים יש בנו הרבה דברים, אנחנו מאמינים בהרבה דברים, אנחנו טובים, כשהסביבה היא ידידותית, כמו שנקרא. פתאום אתה צריך, הסביבה פחות ידידותית, קצת פחות קל. האם אתה עומד במה שיש בך? עד כמה אתה דבק במה שאתה מאמין? עד כמה התכונה הזאת הולכת איתך? יש בך אותה כבר. קודם דיברנו להתוודאות, אתה מתוודע לכל מיני דברים שאתה נאלץ להשתמש בהם. עכשיו יש פה זווית נוספת. באיזה תנאים אתה ממשיך עם מה שיש בך? כמה יש בך, זה באמת יש בך. כמה זה תלוי סביבה, תלוי תנאים. כשנחמד לי ונעים לי וקל לי, ואם פחות, האם גם אז? האם כשדופקים לך אתה עומד יציב? היציבות, החוסן, באה לידי מבחן. במובן הזה, ועוד נחזור לזה בהמשך, יש מישהו שלא עובר ניסיון? כל מי שיוצא מהדלת עובר ניסיון. כמה נחמד פה, איזה קירות, הכל עוטף אותך ב... אז אתה יוצא מהדלת. לא משנה לאיזה רמה של יציאה מהדלת. כמה אתה, אתה. כמה אתה, אתה. אתה, אתה בגלל ש... או שאתה בגלל ש... בגלל שהקירות עוזרות לך, החברה עוזרת, וזה באמת חשוב שתהיה חברה שעוזרת. או כל מיני סוגים של דברים כאלה. ואז מגיעים ניסיונות מכל מיני סוגים, שאולי כבר אין קירות שעוזרים, או חברה, או מישהו לידך, ואז אתה צריך לשאול את עצמך, לברר לעצמך, אני, בגלל, האם תלוי סביבה, או שאני הולך עם זה? זה הדפיקה על הקנקנים. הרש"ר הירש מפתח קצת, אני חושב, את הרעיון של הפשטני, הוא מסביר את זה ברמה, וזה קצת משתלב עם הנקודה שדיברנו עליה עכשיו. יש הרבה דברים שהיו בנו בכוח, מה שדיברנו קודם. אני אגיד ככה, הכל היה לנו בכוח, נשמה שנתת בי תאוריי, בנשמה יש הכל. מעבר מהנשמה עד אליי עכשיו, כאן ועכשיו, זה מהפכה גדולה. כשאומרים להתוודע למה שיש בי, זה לא שזה נמצא אצלי עכשיו בכיס, אני רק צריך לגלות שיש בי את זה. זה שינויים עמוקים, בהרגלים, בצורת חשיבה, בהתייחסות. זה לפתח, כמו שאומרים הפסיכולוגים, שרירים חדשים. זה כל מיני כוחות שאתה דורש להתאמץ, אתה צריך להתאמץ עליהם. זה כבר לא בא לך בקלות. כשהדברים באים לך בחינם, אז יש לך את זה.
כשאתה צריך להתאמץ עליהם, פיתחת כוחות חדשים בתוכך. ההיחשפות אל דברים שיש בך, במידה רבה זו יצירה חדשה במה שיש בך. אולי היה בך אותם, כמו שאומרים, בממדים מאוד מאוד עמוקים של האישיות. מבחינת איך שאתה מכיר את עצמך, זה באמת שינוי מהותי. זה מהפכה. להתאמץ זה לגלות, זה לייצר. זה לייצר אותך מחדש. אם אני מדבר בדברים מוחשיים, אז השריר שלי עשה, היום זה בקיץ, עושים בריכות, הסיבולת עשתה, לא רוצה לבייש את עצמי, אני לא אגיד כמה, בריכות. התאמצת, יצרת בך משהו חדש. אפשר להגיד שהיה בך את זה בכוח, בפוטנציאל, כל יהודי יכול לעשות, לא משנה. נכון, אולי בכוח במובן הזה, אבל זה לא שזה היה בכיס. יצרתי כוחות חדשים. שיניתי את עצמי. איך אומר את זה, הרשריר שלמטה בצד שמאל. לנסות, אני קורא את הקווים, לנסות פירושו אינו אלא להעמיד כוחות אלה בפני משימות כאלה אשר עד כה לא התנסו בביצוען. מכאן שכל ניסיון הוא עלייה באשר הוא מחזק ומאמץ את הכוחות הקיימים מכבר, אך טרם עבדו במבחן המשימה הנוספת או הנעלה יותר. משל למה הדבר דומה לחבל שכבר נסע 50 ליטר, או אתם מנסים, אם יוכל לעשות את הליטר 51, בדרך זו מתחזקים ומתעלים הכוחות הפיזיים והמוסריים. אתה מפתח את השרירים, שרירים של גבורה, שרירים של נאמנות, שרירים של אמונה, שרירים של אהבת חבר. המון שרירים יש לנו בחיים, גם פיזיים, מוסריים, ערכיים, מחשבתיים. כשאתה צריך להתאמץ עליהם, אתה מפתח אותם מחדש. וזה מביא אותנו להסבר השלישי אולי, המשל השלישי, החמור. חמור זה היה? פרות, סליחה. עכשיו נכנס לי חמור, כי הנציב מדבר פה על חמור. לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח אותך למשימות חדשות. יש לקדוש ברוך הוא, לבעל הבית, עוד כל מיני תפקידים, שליחויות, משימות. הוא מחפש אנשים שיהיו מתאימים למשימות האלה. הוא מזהה מי מסוגל. מי שמסוגל צריך לעבור תהליך של הכשרה. צריך לעבור תהליך של פיתוח הכוחות. צריך לקבל משימה חדשה. יכול להיות שהניסיון הזה, ואני חושב שההסבר השלישי בא על גבי ההסברים הקודמים, ריבונו של עולם מכשיר אותך למשהו נוסף. יש הרבה יעדים, הקדוש ברוך הוא לא גמר את המשימות שלו בעולם. יש לו עוד הרבה. הוא מחפש אנשים, הוא מסתכל, מזהה אותם, ומכניס אותם לאיזה קורס. למה? תקפצו למים. תפתחו את הכלים שלכם, את הכוחות שבכם. כשאנחנו מתמודדים בניסיון, אנחנו משתנים, הכלים שלנו מתפתחים, יכול להיות שמאחורי הקלעים יצמחו דברים חדשים. אני לא עוסק בהבטחות ואני לא יודע מה ריבונו של עולם מתכנן. אבל יש לנו כל מיני סגנונות של ניסיונות. אבל המשל השלישי אומר לנו, תן דעתך גם לזה. אתה מכשיר את הכלי. ריבונו שלם רוצה לגדל אותך, לגדל את הכלים שלך. מה זה הכלים שלי? הרצון, הדבקות, הגבורה, האהבה. זה הכלים שלנו. האמונה, אתה מפתח את השרירים האלה ואתה אולי על ידי איזה ריבונו של עולם שולח אותך למשימה חדשה. יש לנו עוד המון מה לעשות.
אני רוצה לקצר, אבל אני אנסה ככה בקצרה. ההתבוננות הזאת צריך ללכת איתה, זה לא שעכשיו אמרנו כמה מילים וזה רעיון, זה משהו צריך להתבונן בהם, בואו ללכת איתו, אבל הוא קצת, לאט לאט, יכול לשנות לנו את המבט על מה אנחנו מחפשים בחיים, ומה עם החיים בכלל. כמו שתיארתי קודם, ותכף נקרא על זה קצת, אם קצת פותחים את הראש, אז למעשה, ניסיונות, אתגרים, קשיים, לא על אף אחד, אבל על כולנו, ברמה כזו או אחרת. כמו שאמרתי, לצאת מכאן זה כבר סוג של אתגר. הרבה פעמים, הציור שלנו, יש לנו איזה קול שאולי הוא טבעי שהוא קיים בנו, כי כולנו היינו ילדים, ואולי גם עדיין קצת. הקול שלנו, להסתדר בחיים, סך הכל ליהנות, שיהיה נחמד, שיהיה טוב. עכשיו בניסיון, תקלה, בוא נשרוד אותו ונחזור. שיהיה בסדר, שיהיה נחמד, יהיה טוב. נחזור למעגל. עוד תקלה, נעבור, נחזור, שיהיה בסדר, יהיה נחמד, יהיה טוב. הציור שלנו הרבה פעמים הוא כזה, שהחיים הנורמליים, הפשוטים, שמה עושים בהם? נהנים. לפעמים יש תקלות. למה יש כל כך הרבה תקלות? יש פה יותר מדי בגים, מה שנקרא במערכת. אומר לנו הרמח"ל, תסתכל, כמה תקלות יש בעולם? אני תכף אחזור למערל. תראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא למצבו בעולם הזה, כי מה עם חיי העולם בעולם הזה? מי הוא ששמח ושלם ממש בעולם הזה? כמה מניצה, חלאים אחורים תרדות, ואחרי כל זאת המוות. מה, הרמח"ל לא רק מציע לנו, אני אוכיח לך שפה לא באנו בשביל פה. הוא רוצה לשנות לנו את המבט על מה זה לחיות פה בעולם. הציור שכאילו לחיות פה זה הקו הישר, הכל שקט ונחמד. ומדי פעם יש תקלות, זה לא עובד. לא ככה, אם זאת הייתה מדרה, לא ככה היה מתייצר העולם. יש פה יותר מדי תקלות. שני חשיבה. לשנות חשיבה זה לא רק איזו שיחה קצרה להגיד אותה וזהו, זה מה? הפנמה על החיים. מה מוביל אותנו בחיים? האם המעגל הטבעי? שהחיים מתגלגלים כמעגל, כגלגל חוזר לעולם, בעולם. נוכל, נשען וכולי. או שיש לנו תנועה אחרת. לא רק של איזה מעגל של טבע שמתגלגל, יש לנו איזו דחיפה קדימה, להניע. יש לנו ערכים ורצונות שאיתם אנחנו באים אל החיים הטבעיים, ורוצים ליצוק אותם לתוכם. זו עמדה, העמדה הזאת מחייבת התגברות. אם המטרה שלך זה להתגלגל עם הטבע, כל הטבע הוא מעגלי כזה, אז אין יותר מדי אתגרים. לצמחים אין יותר מדי אתגרים, לבעלי חיים אין יותר מדי אתגרים. כי הארץ לעולם עומדת, והגלגל חוזר בעולם. אם הנושא שלך זה לא להתגלגל עם החיים, אלא להוות, להנחיח, למלא את החיים בתוכן, בערכים, בשאיפות, אז העמדה היא כזאת שמחייבת התגברות, מחייבת דחיפה קדימה. זאת אומרת, העמידה מול ניסיון היא בעצם מחזירה שאלה הרבה יותר כללית ורחבה. מי אני ומה זה לחיות? אני חושב שזה אולי קצת מהעומק שהמהר"ל אומר. כל ניסיון הוא שמנסה אותו, אם ילך אחר טבעו, כמו שהתבאר זה למעלה, זהו לשון ניסיון מלשון נס. כאשר נתנסה בעשרה ניסיונות מוכח שאינו הולך אחר הטבע, אבל הוא נבדל מן הטבע. או במשנה אחרת, האבות, דילגתי לצד שמאל למעלה, האבות במה שהן אבות אינם אנשים כמו שאר אנשים טבעיים, רק עם אנשים אלוקיים. לפרח נתנסו ככל לשון ניסיון מלשון נס, כשם שהנס הוא בלתי טבעי, ככה ניסיון הוא בלתי טבעי, כי אם אין המנסה נוהג שלא בטבע, לא יכול לבוא ניסיון.
אז המהר"ל נותן לנו משמעות חדשה לשונית לניסיון. ניסיון זה מלשון נס, במובן הפשוט של נס. האם אתה חי בקריטריונים או בשאיפות של מערכת הנס או של מערכת הטבע? אם אתה חי במערכת הטבע, זה השאיפות שלך. האם אתה שייך לעולם שקוראים לעולם הנס? לא חייב להיות תמיד שיקרה בניסים. אבל לחיות בעולם הנס, הכוונה לחיות בעולם הערכים, בעולם המוסר, שהוא בא אל תוך הטבע. מנגנון הטבע הוא המסגרת, הכלים, שלתוכו צריך לפרוץ עולם הנס. עולם הנס זה הרצונות שריבונו של עולם, מכוחם יצר את העולם. בתוכם הוא, אותם הוא רוצה לגלות לתוך העולם. האם אתה שייך לעולם הזה של מה שהשם רוצה בעולם, או שאתה שייך לעולם של הכלים, של הטבע? כל ניסיון מציף את השאלה, האם אתה איש הטבע או איש הנס? איש הנס לא במובן בהכרח של יקרו לך מופתים, אלא מימד הנס, מימד המוסר, מימד התיקון. אתה רוצה לתקן, אתה עסוק בלתקן, בלקדם, בליצור. את מה? את התיקון שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בעולמו. מי אני? מה זה לחיות? במובן הזה כל הפרטים של החיים מציפים את השאלה הזאת. פה העתקנו את הגמרא בזכות הרב למפרט. איזה איסורים, תראו עד איכן האיסורים מגיעים בדברי חז"ל. שמאל למטה, כל שהרגו לו בגד ללבוש ואין מתקבל עליו. הכינו לו בגד, אחרי זה הגמרא אומרת יותר מזה, נתכוונו לו למזוג בחמין, הוא ביקש קפה חם, הכינו לו קפה קר. יש כאלה ששורים זה יותר טוב. בצונן, הוא מזגו לו בחמין. אחרי זה הגמרא אומרת, הושיט ידו לכיס, ליטול שלוש, עלו שתיים, דיונים. מה זה הזוטות האלה? לא, פוקחים לך את העיניים, ותראה, יש לך המון, המון, כל מיני דברים, תקלות בחיים. מה אתה עושה עם זה? אתה יכול להתעצבן, אתה יכול להתעצבן על אחרים, בדרך כלל זה מה שקורה. כל מיני דברים אתה יכול לעשות. זה תלוי בעמדה שאיתה אתה בא אל החיים. מה דוחף אותך? דוחף אותך ליצור, להנוע, הוא דוחף אותך לשרוד וליהנות מהקיים. אנחנו לא נגד ליהנות. השאלה אם זה הכל. אם זה הכל. כשחכמנו אמרו את הביטוי, השתמשו בביטוי הזה, כן? אדם לעמל יולד, המשפט הזה. צריך לקחת אותו וליהנות ממנו. תכף אני רוצה קצת להרחיב טיפה בזה. הרבה פעמים המילים עמל, אדם לעמל יולד, נשמעו קצת כבד, אדם לעמל יולד. אדם לתנועה יולד. אדם להולדה יולד. אדם ליצוק, למלא, למשמעות יולד. קוראים לזה עמל. הטבע לא עמל, כי הוא לא מייצר. טוב, הוא מייצר פירות וכו', אבל הוא כל הזמן מייצר את אותו דבר. גלגל חוזר לעולם. אתה רוצה לייצר עוד דברים? בשביל זה באת לפה. בשביל זה אתה אדם. יכול לתקן, יכול לשפר, להוביל. זה דורש עמל. זה נקרא אדם לעמל יולד. עמדה של תנועה. מסתכלים במשקפיים האלה, אז כל מה שאנחנו עוברים יכול להיכנס לתוך זה. תכף אני אסיים. וככל שאדם חי את זה, זה פחות מעייף. לפעמים יש קול בתוכנו שהוא עייף מזה, או, כל היום להיות בעמל, תן לי קצת מנוחה. תקתי פה מרשה, אני רק אגיד אותו בעל פה. כתוב שתלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אתה אומר, אוי, מסכנים, גם בעולם הבא הם לא נחים.
וואו, מתי קצת נחת? סוגריים, זה טוב לתת קצת נחת לחיים לפעמים. קצת חופש, קצת זה, זה טוב, גם נחת טבעית. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על המנוחה במובן האמיתי. תחושה, מה גורם לך תחושה של חוסר מנוחה או לא חוסר מנוחה? זה תלוי איפה אתה. מהי תחושת החיים שלך? אם החיים זה רק ליהנות, אז המשימות והעמל זה מעייף. אם החיים זה השאיפות, המהויות, הדבקות, אפשר להכניס בזה הרבה מילים, אז שם זה מנוחה. הרב קוק אומר שדוד המלך כמעט לא ישן, בחצות הלילה הוא קם ואמר שירי, מתי הוא החליף כוחות? אז הוא החליף כוחות. כי מה זה מנוחה? מנוחה זה נתות לחיים לזרום כטבעם. מה הטבע של החיים? זה תלוי איזה טבע אתה חי. אם אתה חי את הטבע הפשטני שלך, אז מנוחה, פירושו של דבר, אני לא אדגים. סטטיות. אבל אם אתה חי את הטבע הפנימי שלך, אז מנוחה זה לתת לטבע הפנימי לזרום. מה זה לתת לטבע הפנימי לזרום? לחפש, לחתור, ליצור, לדבוק, להשתוקק. זה הטבע הפנימי. אומר המהרש"א, צדיקים אין להם מנוחה, וזה המנוחה שלהם. חוסר המנוחה, דהיינו להיות כל הזמן בחתירה, בהתבוננות, בהעמקה, בתפילה, בתשוקה, זה הכי כיף להם. זו המנוחה שלהם. רגעים מסוג שאנחנו חווינו הם רגעי קצה. צריך הרבה עבודה איך לעבור אותם, נכון? אבל דרכם אנחנו יכולים לפקוח עיניים על כל הרגעים שלנו. על כל האני שלנו. ומה שאני אומר פה, אני אומר לעצמי, זה עבודה של 120 שנה. אני רק רוצה לסיים במעבר קצת קצר אל המימד הכללי. כמו באדם פרטי, גם עם ישראל לא בא רק להסתדר עם העולם ולחיות פה נחמד. אנו באנו ארצה, שיהיה לנו פינה נחמדה עם דשא סינתטי או לא סינתטי, וקצת באנו להגשים חלום. להגשים חלום זה לפרוץ. זה להתקדם, זה גם להתנגש עם כל מיני דברים. אומר הרב בר שאול, תחילת דרכו של עם ישראל עלי אדמות במאבק. מכבשן האש שלתוכו הושלך אברהם אבי האומה, מתחילה התולדה הישראלית במאבקה נגד ההלליות, נגד האמונה והמוסר. תקראו את הכל אחר כך לבד. בהמשך הרב בר שאול מביא כל מיני דברים שצריכים חיזוק. כי הם לא פשוטים, הם לא מובנים מאליהם. תורה, תפילה, מעשים טובים, דרך ארץ. אומר הרב בר שאול, אני אסביר לכם איפה זה, בעמוד האחרון, בפסקה 1, 2, 3, 4, מתחיל שורה, מתחילה, השם יעשה הטוב בעיניו. מה אמצע בערך? חובת החיזוק על העם בגולה, וחובת החיזוק היא עוד יותר גדולה, כאשר ניגשים לבנות את חיי האומה על אדמת הקודש. לא די להתחזק בתורה ותפילה ומעשים טובים, אלא גם בדרך ארץ, בקידוש כל שטחי החיים, בבניין חיי תורה. כשאתה בא לעם ישראל, לארץ ישראל, זה לבנות גם דרך ארץ, דיינו לבנות חיים של תורה. זה יעד אדיר, יש לזה הרבה מתנגדים. הרב חרלאפ אומר, לא פה, על בלק, אני ממש סליחה, זה בעיה עם רבנים, יש להם תמיד נזכרים בדברים. הנה חיסה את עין הארץ, בלק אומר, הוא מחסה לי את הארציות, תן לי לחיות עם הארציות, יש פה עם שבא לרומם את הארציות, הוא בא לנחול ארץ, לבנות בתים, בתים קדושים, לבנות חיים. יש הרבה מנגדים לדבר הזה.
בצורה חריפה לפעמים מנגדים אומרים, טוב, כשהייתם בגלות זה יותר פשוט. אנחנו בעד מלאכים או אנשים קדושים כאלה. אתם יורדים לעולם הזה, אתם מאיימים עלינו. בצורה חריפה, אני מסיים בזה, אומר הרב חרל"פ, בצד שמאל למטה, שורש ההתקוממות של האומות על ישראל, הוא שקובלים על ישראל למה שאומרים לעבוד את השם בדרך החיים. עם ישראל בא לגאול, לתקן את העולם הזה. והאומות מתפארים לומר שעיקר העבודה היא לדלג על חיי העולם הזה, ולמות למען שמו. אנחנו אומרים שבאנו לחיות בעולם הזה, באנו לחיות על קידוש השם. באנו לתקן עולם. זה לא השפה שלהם. הם יודעים רק למות. וזהו הרז, שבכל פעם שישראל מתעוררים לתחייה, ובייחוד כאשר שבים אל אדמתו לנטוע כרמים ולבנות את הארץ, מתגעשים רפאים ומתהוללים לעכב בעד תחייתם של ישראל. שכן זהו יסוד כל הקטגוריה שלהם על ישראל. ובעיקר תהיה זאת טענתם של בני ישמעאל, באחרית הימים, כאשר יתגלה הקץ המגולה של ואתם הרי ישראל, ענפיכם תיתנו ופריכם תישאו לעמי ישראל. מתוך זה יסבלו בני ישראל צרות רבות עד מאוד מבני ישמעאל. ועל זה אמרו בפרקי דרבי אליעזר, למה נקרא שמו ישמעאל? בני שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בכל צעקת העם מבני הצרות שיעשו להם בני ישמעאל בארץ באחרית הימים, שנמר ישמעאל ויענם. אני לא יודע, הרב חרל"פ כבר חי בתוך מדינת ישראל, הוא כבר חווה את הדברים האלה, אבל הוא כתב את זה גם לדורות. הצרות שאנחנו עוברים מבני ישמעאל, בשביל שישמע אל לנו, שגם אנחנו נשמע לעצמנו, ונבין שכל המנגדים האלה הם רק סימנים למשהו גדול שאנחנו צריכים לבשר. כי אדם קטן, הוא מתשתבץ באיזה פינה קטנה, אין לו יותר מדי מתנגדים. אבל מישהו שבא לתקן עולם, מישהו בא לעשות שינוי במערכת כולה, שבא לזכך את הכל, אז גם יהיו לו הרבה מתנגדים. אני מאחל לכולנו שבאמת נדע מהימים האלה להוציא כוחות, כל אחד יאמין בעצמו, בחבריו, ידע לשנס מותניים, לשמוח בעשייה שלנו, ושנתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות. תודה רבה, הרב עובדיה, בכבוד.